שלום לכולם. טוב, אז כפי שהוצגתי, שמי יאקי, ואני מפירמת בייקר טילי, ואני אעביר סקירה על השוק הסיני. חצי דקה מזמנכם למי שלא מכיר את בייקר טילי. אז בייקר טילי היא פירמה לייעוץ, ייעוץ עסקי, אסטרטגי, וראיית חשבון מהגדולות בעולם. יש לנו 160 משרדים, מעל 141 מדינות. בישראל אנחנו יושבים במתחם הבורסה, המשרד הישראלי, וגם פה בישראל אנחנו אחת מעשרת הפירמות המובילות מובילות בארץ. חטיבת הייעוץ האסטרטגי שאני עומד בראשה מסייעת למקבלי החלטות במגזר הציבורי והעסקי דרך תהליכי ייעוץ אסטרטגי, ניתוחי שוק כמו שנציג היום, סיוע בהטמעה של החלטות ושירותים נוספים. למי שמצלם את המסך, אז אנחנו, כמו בכל כנס, נעניק את המצגת הזו. בסוף ההרצאה יהיה לינק, ותוכלו לשלוח לנו את המייל עם הבקשה, ואנחנו נשלח את המצגת עם כל הנתונים בה, ויכולים לחסוך את הצילומים. אז לגבי האתגר שאלון הזכיר, וגם לגבי המתודולוגיה, אז כן, השוק הסיני מאוד מאתגר לחסות אותו ולהביא עליו מידע, והשתדלנו להביא פה מידע שיהיה איכותי וגם שיסייע לכם, לחדש לכם בעיקר, וגם להניע את השם תהליכי מחשבה. לשם כך חברנו לעמיתים שלנו במשרדים בסין, גם במשרדים אחרים בעולם שיש להם מומחיות בסין, וגם לפרטנרים שלנו, חברות מחקר. ההרצאה שלי תהיה מחולקת לשניים. החלק הראשון הוא חלק סקירה כלכלית גיאופוליטית, ולאחר מכן נתמקד בשוק המלטים. אני אעשה את זה דרך שורה של עובדות מהירות. אז סין, עובדה ראשונה, מדינה שיש בה למעלה ממיליארד 400 אנשים. האדון משמאל הוא הנשיא סין. חשבתי לעשות תרגיל מעניין של לשים פה את התמונות של המועמדים לנשיאות ארצות הברית, ואז להציג אותו ולראות את מי מזהים. מן הסתם את האמריקאים אנחנו, קל לנו לזהות, אבל את שי ג'ינג פינג חשוב שתכירו, נשיא המעצמה הכלכלית השנייה בגודלה בעולם, בדרכה להיות הראשונה. זה מביא אותי לשקף הבא. אז סין היא הכלכלה השנייה בגודלה במונחי תמ"ג, נומינלי, 12 טריליון דולר, מעל 18% מכלכלת העולם. כשמשווים אגב את התמ"ג של המדינות במונחי תמ"ג שווי כוח קנייה, מי שמכיר PPP, אז סין היא כבר הכלכלה הגדולה בעולם. זה אומר שלציבור בסין יש כוח קנייה גדול יותר מכל מדינה אחרת. הנתון הזה הוא מדהים שלעצמו, כי עד שנת 1978 בערך לסין היה תמ"ג שנמוך משל זמביה. ומדובר פה בכלכלה כאמור השנייה בגודלה. מתחילת שנות ה-80 קצב הצמיחה הממוצע של הכלכלה הסינית עומד בערך על 10%. ובקצב הצמיחה הזה, אנחנו עדיין באותה עובדה, עובדה מספר 2, הקו הכחול הוא ארצות הברית, הקו האדום הוא סין. אז סין בערך עד שנת 2026 הופכת להיות הכלכלה החזקה בעולם. שלדבר הזה יש השלכות על חיי כולנו בהמון מובנים. תכף נראה במובן הכלים הבלתי מאוישים איך זה בא לידי ביטוי. זה שסין הופכת להיות המעצמה החזקה בעולם היא לא עובדה שאמורה להפתיע מי שמכיר קצת היסטוריה של כלכלה. אז אני יודע שבגרף הזה יש הרבה קווים, אבל הקו הכחול פה הוא סין, הקו הירוק הוא ארצות הברית, וזה נתוני GDP של מדינות החל משנת 1700 ואילך. ואתם יכולים לראות שהקו הכחול, סין, במשך למעלה מ-150 שנה הייתה הכלכלה החזקה בעולם. מה שקרה בתחילת המאה ה-20 בערך זה שהמהפכה התעשייתית הראה בעולם המערבי, דילגה על סין, יש כל מיני סיבות, ארצות הברית עקפה את סין, אבל סוף הגרף מראה שההיסטוריה חוזרת על עצמה, וסין הופכת להיות המעצמה הכלכלית הגדולה בעולם עוד בימי חיינו. הנתון הזה הוא נתון מעניין לא רק כנתון טריוויה להפסקת הקפה הבאה, אלא כי השאיפה הזו של הסינים לחזור לפסגת העולם היא מטרה שמתווה מדיניות כלכלית פוליטית, תכף אני אראה, והיא זו שמניעה אותם לעשות הרבה מאוד מהצעדים שהם עושים. סין היא היצואנית הגדולה בעולם, עובדה מספר 4, מעל ארצות הברית, פה סין באדום, ארצות הברית בכחול,
והיא גם היבואנית השנייה בגודלה. זאת אומרת, היא מצליחה לספק לעצמה את צרכיה ברמה כזו שהיא לא מטפסת מעל ארצות הברית במונחי יבוא. למרות מה שאמרתי על הצמיחה הסינית, אז אני, אולי חלקכם יודע שהשוק הסיני העט קצת בשנת 2015, הצמיחה הכלכלית קצת ירדה, והדבר הזה נורא נורא הטריד את הסינים, זה סוכר בתקשורת, זה היה נושא שהם מאוד מאוד הטריד אותם, שוב, מהסיבה שאמרתי, מהרצון שלהם להפוך באמת להיות הכלכלה החזקה בעולם, ולכן יש לא מעט שינויים שהממשלה החליטה עליהם, כמו הפרטה של תעשיות ממשלתיות, כמו השקעה במחקר ופיתוח. יש שיגידו שההשקעה המוגברת במחקר ופיתוח זה אולי התקפות סייבר על המערב, אבל בין כך או כך הם מבינים שהם לא יכולים להישאר בקו הייצור של העולם, והם צריכים לעבור למקום של חדשנות כדי להמשיך את הצמיחה הכלכלית שלהם. וזה מעניין כי זה מראה שהם לחלוטין ערים לאיך הם צריכים להמשיך לצמוח, ולכן הצמיחה שלהם היא צפויה להגיע, היא לא עומדת בסימן שאלה. והנתון השישי, אז המאמצים של סין הם לא רק כלכליים, הם גם גיאופוליטיים. הבאתי פה כמה תמונות של האזורים שבהם יש המון המון נוכחות סינית. נתחיל באפריקה, מי שעובד באפריקה, מוכר באפריקה פה בקהל, או כמונו מסקר את השוק הזה, יודע שיש נוכחות סינית בכל מקום. ויש השקעה אדירה של הסינים בתשתיות באפריקה, ובתמורה הם מקבלים זכיינות על משאבי טבע. האזור השני הוא האוקיינוס ההודי, המפה פה בירוק. הסינים מגבירים את השליטה שלהם באוקיינוס ההודי כבר כמה שנים, במה שנקרא string of pearls, מעין שרשרת של איים, שיש ביניהם גם קשר יבשתי בחלקם, ובעצם שמים עובדות בשטח על השליטה שלהם באוקיינוס ההודי. הדבר הזה מאוד מטריד את ההודים, ואחד הנגזרות זה תוכניות התעצמות ורכש של נשק שגם אנחנו מכירים פה בישראל. והתמונה האחרונה פה של שי ג'ינג פינג עם המקביל שלו העיראקי, וזה הסינים משקיעים הרבה במזרח התיכון, עיראק, ערב סעודית, סוריה, כולם מדינות שעיראק נכנסת לריק המנהיגותי שקיים בהם מצד המערב. וזה מביא אותנו לנקודה הבאה, שהם נכנסים לאזור הזה דרך גם מחירה של מלטים. נקודה הבאה, הכוונה הפרק הבא, איך בעצם עושה סין שימוש במלטים או בתעשייה הזו לצורך מינוף החזון או האסטרטגיה שלהם בדווח הארוך. אני אתייחס לשוק הצבאי ולאחר מכן אני אתייחס לשוק האזרחי. אז השוק הצבאי הסיני הוא לא שוק חדש, אפשר לחלק אותו לשלוש תקופות. מ-1950 ועד סוף שנות ה-80, תחילת שנות ה-90, הסינים התחילו לייצר מלט בשם ננג'ינג, מה שיותר מוכר כ-CK1, הוא היה העתק או חיקוי של מלט סובייטי, הלבוצ'קין, שהיה בעיקר מטרה לאימונים של כלי טייס. היו כמה ורסיות עד תחילת שנות ה-90. בתחילת שנות ה-90 הסינים מתחילים לייצר פלטפורמות קצת יותר מתוחכמות. שוב, יש כאלה שיגידו מייצרים, יש שיגידו שהעתיקו מהמערב. הפלטפורמה הכי ראויה לציון היא ה-ISN, ה-ASN בשמו היותר שכיח, שסדרה 7 וסדרה 209 הם הסדרות היותר מתקדמות שלו, שכבר ממש יכלו להטיס, אפשר היה להטיס אותם עם מתעדים בלמעלה מ-50 קילו, לטווחים של 100-150 קילומטר. והחל מ-2006 אנחנו עדים לסדרה של מלטים מתקדמים שהסינים החלו לפתח. הבאתי פה את השלושה היותר ראויים לציון או היותר מוכרים. הראשון זה הצ'י הוג או ה-CH, CH4. יש לו עוד שמות, הוא נקרא סקאי סייקר או האי לונג. זה אותו מלט שבתחילת השנה, ינואר, פברואר, הרג 9 מיליטנטים בעיראק. זאת אומרת, העיראקים הפעילו אותו, ואז העובדה שהעיראקים הפעילו מלט תקיפה נורא העסיקה את העיתונות. המלט הזה נמצא על פי דיווחים גם בידיים מצריות. ראיתי דיווח עכשיו, כתבה מעניינת על כך שדעתי טל הציג את זה פה, טל ענבר הציג גם איזושהי תמונה, שגם המצרים קיבלו את המלט הזה. המלט הזה הוא סוג של גרסה לפרדטור האמריקאי, או מזכיר את הפרדטור האמריקאי. המלט השני שמופיע פה הוא השיאנג לונג, מעין גרסה פחות טובה של הגלובל הוק,
יותר מוכר גם כ-Soaring Dragon, זה הגרסת ייצוא שלו. גם למלט הזה יש כמה גרסאות מתקדמות. והמלט האחרון, שלא הבאנו פה מידע עליו, אני בטוח שאם תעשו איזשהו חיפוש, תמצאו כל מיני תמונות, שאני לא יודע אם הן מבוימות או אמיתיות, של המלט הזה בכל מיני תערוכות בסין. לא כך ברור מהם היכולות שלו, האם הוא באמת איזשהו קונספט או משהו מבצעי. בכל מקרה, מה שבעינינו מעניין, וצריך להיות לעניין אתכם, הוא מבטא את השאיפה הסינית. זאת אומרת, הסינים לא בוחלים לייצר או להעתיק או לפתח שום דבר שהמערב, כל דבר שהמערב עושה. וזה מה שמעניין בפלטפורמה החמקנית הזו בעצם. אם הם מפים את מפת הייצוא בעולם, הייצור והייצוא בעולם, אז ישראל וארצות הברית הם עדיין בפסגה, אתם יכולים לראות אותם מצד שמאל של המסך, אבל מה שמוקף באדום זה סין, ואנחנו רואים את סין לחלוטין ככוח העולה בשוק הזה. כמו שאמרתי, סין בעיקר נכנסת לאזורים שבהם קיים איזשהו ריק שנוצר מרגולציה או הגבלות על רגולציה ש... ארצות הברית וישראל שומרות עליהם, וגם יש את העניין של רגולציה עולמית, כמו ה-MTCR, שלא לא מאפשרת למדינות מסוימות לייבא או לרכוש מלטים מתקדמים. ולשם כך הם קונים מהסינים, כי אין להם אלטרנטיבה אחרת, וכי זה כפתרון good enough. אפשר לקנות פרדטור, לדוגמה, במחיר של מיליון דולר במקום ב-4. אז נכון שהוא אולי לא יעשה את העבודה כמו הפרדטור המקורי, אבל אם זו החלופה היחידה שיש לך, כמדינה שמוגבלת ברכש, אז אתה תקנה מהסינים. והסינים לגמרי רואים את עצמם, משפרים את היכולות שלהם, ומגיעים למקום שבו הם שחקן ייצוא משמעותי בעולם. וב-2016 הבאתי פה כמה כותרות מכמה גופי תקשורת מרכזיים, העולם לא התעלם, זאת אומרת, העיתונות לא התעלמה מהמקום שסין לוקחת בייצוא של מלטים, במיוחד של מלטי תקיפה. במלחמה לדוגמה בדאש, המון, המון מלטים סינים מוטסים. וכמו שכבר אמרתי בהתחלה, מדינות שאנחנו יודעים שהסינים מכרו להם בוודאות מלטים מתקדמים, זה עיראק, ערב סעודית, איחוד האמירויות, מצרים, סומליה, ניגריה ופקיסטן, ואני בטוח שהרשימה הזו הרבה יותר ארוכה. אז איך נראה שוק המלטים העולמי באיזושהי התפלגות גיאוגרפית? כאן זה, הבאנו לכם פאי של גיאוגרפי, של סך כל המחירות ב-2016, שוק של כמעט 2 מיליארד דולר, כשהנתח האמריקאי מבחינת revenue זו הגדול ביותר, אסיה, הפסיפיק מיד אחריו, ואחרי זה אירופה. אבל אם מסתכלים על, סליחה, 2022, אז אנחנו רואים קודם כל גדילה של השוק, זה הסיבה שהפאי הימני הוא גדול יותר, 2.3 מיליארד, רק צבאי כמובן, כן? אנחנו עוד לא בשוק האזרחי. ומה שמעניין לראות זה שהרכישות האמריקאיות קטנות בחלקן היחסי. זאת אומרת, הן גדלות בערך המוחלט שלהן, אבל הן קטנות מ-64% ל-55%, והנתח של אסיה והפסיפיק גדל. ניסינו לעשות איזושהי הערכה עבור הכנס הזה של כמה מתוך זה יהיה ייצוא סיני. זה באמת מספר שהיה לנו מאוד קשה להשיג, גם סדרה שלמה של רעיונות שעשינו. הערכה היא שב-2022, אם נסתכל על סך כל ההוגה, מבחינת מחירות לפי יצרן, אז בערך 10-15% יהיו סינים, שזה במונחי 2022 פה, בערך בין 250 ל-350 מיליון דולר, בשביל מדינה שעד לפני 10 שנים לא הייתה בשוק הזה, זה הישג לא רע בכלל. וכאמור, הם, באסטרטגיה שלהם, הם נכנסים לשווקים בעייתיים יותר מבחינתנו כישראלים לייצוא, אבל לחלוטין צריך לראות בהם שחקן עולה, גם בשווקים שאנחנו פועלים בהם, בעתיד הרחוק, ואולי אפילו קרוב יותר ממה שאנחנו חושבים. אז זה לגבי השוק הצבאי. מה לגבי השוק האזרחי? אז השוק האזרחי, אם אפשר לקרוא לו אזרחי, הוא מסחרי, הוא מתחלק לשניים. מסחרי תעשייתי והשוק הצרכני. בואו נתחיל בשוק התעשייתי. אז גם בסין, השימוש הזה של התעשייה במלטים, ברחפנים יותר, הולך וגדל. יש פה צילום מסך של משרד החקלאות הסיני, שאתם רואים במצגת, וזה מלט שהמשרד החקלאות הסיני ממליץ לחקלאים לבנות אותו בבית,
והוא מלט ריסוס שמגדיל את ה... לפי מה שכתוב באתר, הם בעצם אומרים לחקלאי שהריסוס והשימוש במלט הזה יאפשר לו לקבל גידולים יותר בריאים ולהפסיד פחות כסף. וזה מהאתר הרשמי של משרד החקלאות, עוד שימוש מאוד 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 שמעניין את הסינים, זה הנושא של הצפות. הסינים בעצם, מי שראה בתחילת השנה, הייתה הצפה מאוד גדולה ליד נהר היאנגצה, וההצפה הזו פגעה ב-32 מיליון אנשים. עכשיו, הסיבה שיש הצפות בסין זה כי האיור המסיבי והבנייה מביאה לכך שהמון נהרות מוסתים מהמסלול הטבעי שלהם. לפעמים אפילו מוסתים פנימה לתוך היבשת. מה שגורם להצפות ולדרישה למיפוי של הצפות, וזה דוגמה למלט שיש השנה עשו בו כבר שימוש באזורים מסוימים. צריך להבין שהמלטים מורידים משמעותית את העלות של איתור הצפות משימוש לווייני או מטוס מאויש. וכשיש לך כל כך הרבה שטח לחסות, הדבר הזה הוא קריטי, כי יש אזורים שפשוט לא ניסו למפות אותם מטעמי עלות, וזה פגע באנשים ובחיי אדם. המלטים מהווים פתרון נהדר, והסינים מאוד מאוד מעוניינים בלשפר את התחום הזה ולהקים מערך הרבה יותר מעובה בעניין הזה. והשוק האזרחי, אז דובר פה המון על השוק האזרחי, אני לא רוצה להלאות אתכם, אבל כמובן שהנוכחות של DJI, שהיא חברה סינית, הדומיננטיות שלה בעולם, היא סוג של גאווה סינית בנושא הזה. הבאנו פה את השתי תמונות של המאביק והפנטום 4, אפשר לראות אותם גם בבוט בחוץ. התמונה פה היא של חנות הדגל של DJI שנפתחה בשנזו. אני לא יודע אם להגיד שהסינים מוטרפים סביב הנושא הזה, אבל זה כמעט ולא ניתן לקמת את אחוזי הצמיחה, כי הם תמיד עוברים את התחזית. כרגע זה עומד על 40% רק מוצרי DJI, אחוז צמיחה שנתי ומחירות. ו-DGI צפויה להיות החברה הראשונה בעולם למלטים או רחפנים אזרחיים שעוברת את המיליארד דולר הכנסות. מבחינת גודל שוק, סליחה, אז אנחנו פה ניסינו להביא איזושהי הערכה, 250 מיליון דולר ב-2022, אם תשאלו אותי, הערכה שעשינו יחד עם מכון מחקר סיני, הערכה מאוד שמרנית לכלים אזרחיים, השוק הזה יכול לצמוח הרבה יותר, במיוחד שלוקחים את החלק ה... יחסי של קונסומר שמופיע פה בכחול. הצרכן הפרטי הוא זה שמגדיל משמעותית את הפאי הזה, ולכן מאוד קשה לקמת את השוק. 250 מיליון דולר בחומש יכול להיות הרבה יותר. וכמובן, הסינים לא, שהפתנות הסינית או החלומות הסינים לא מפסיקים רק בעולם הדיפנס. מי שמכיר את הדבר הזה היה גם בעיתונות הישראלית, סוג של אובר רובוט מונית, שהיא סוג של רחפן, אז היא הוצגה בתערוכה, כמובן שזה מאוד מאוד עתידני הנושא הזה, אבל כשלוקחים את בחשבון את הרגולציה המתירנית, הסינית, ואת באמת הרצון שלהם להיות בפסגה ולהפתיע, אני לא אתפלא אם נראה את זה טס בשמי בייג'ין, הרבה יותר מהר מה שחשבנו. סליחה. אז כמה... שלוש מסקנות מרכזיות. אחד, השוק הסיני הצבאי צפוי לצמוח ולגדול. שתיים, אנחנו חושבים שיש מקום להתחיל לשקול את ההתייחסות לסינים באופן קצת יותר מתירני. סך הכל מדובר במעצמה הבאה, וזה יקרה עוד בימי חיינו. ושלוש, לשוק האזרחי אין גבולות. אנחנו צפויים לראות עוד ועוד פיתוחים חדשים מגיעים מסין, והדומיננטיות הסינית תישמר גם בשוק הזה. זה הכל. מי שרוצה את המצגת, תודה. מי שרוצה את המצגת, זה כתובת האימייל של אחד האנליסטים שלנו, שישלח בבקשה, בבקשה, אנחנו נשמח להעניק אותה לבאי הכנס בחינם. זהו, תודה רבה לכם.